וואלה, הנה. עכשיו אנחנו בווידאו, אני רוצה להגיד לך, פוצי היקר שלי. תעמי אותי, אני אגע בשיקרות. תן פה חזק! הופה. הנה הגשר. הופה, אמא! פוצי, תספר משהו לאומה. כן, אני בעיקרון נוסע עכשיו לכיוון המוקד. כי אני מכניס את כולם למשמרת עין 5 עכשיו. אני נוסע בחשבוניות במליקטרון. הנה פה! אנחנו הולכים לשמר מישהו מהמגזר. רק ככה אפשר להגיע אליהם. פוצי, תספר לי מה אתה הולך להציע לו, איזה תוכנית? אני חושב פה על הכיפאק, או אחלה, או חומוס 2, במבצע יעדי פול. אם תצליח לשמר אותו, אתה חושב שהוא יזמין אותך לחומוס? אני מאמין שכן, הבן אדם שאני הולך לשמר יש לו עסק לחומוס, אז אין לו ברירה למען האמת. אנחנו רק לא יודעים איפה הוא גר בדיוק, אנחנו יודעים שיש שם גבול בחיילים של מג"ב. אנחנו בדרך לשם, כי אנחנו נלחמים על כל הכוח. עכשיו אחמד וואטן שם, לפנינו. הוא כבר מכיר את הדרך. נראה לי שהם עלו פה. אתה אכלת פעם אבק? זה אחד הדברים הטובים. וואי, איזה כמה אבק. כן, אני מוכר גם במסעדה שלו אבק. יש אבק עם פול, אבק עם ביצה. הנה, אנחנו מתקרבים, אני רוצה שתסתכלו רגע. שם על ההר, אתם רואים את העצים, העץ השלישי משמאל, זה אומר שהגענו לחצי מהדרך. אחרי שנראה שם את הבניינים המופצצים, הפרועים של הקליעים, ניקח ימינה, רק קשור אוטובוס של אגד. תגיד, מבחינת עלויות. חבר'ה, קו 601 מאסף, מגיע דרך פה, רק שיהיו בעניינים. עולה בצומת הסירה, נוסע דרך לוד, סיני, מצרים, לונדון, סין, יפן, מגיע דרך פה, מוריד כמה אנשים לפני שהוא מגיע לתחנה המרכזית בידיים. אתה חושב שעלות סל תקציב שווה את כל מה שאנחנו מציעים? אני מאמין שזה שווה את זה, הוא לקוח שוביפים עם בעיה פיננסית, אבל... ותוכנית על הכיפאק פשוט שווה בסל תקציב 1.50 שקל שהוא חייב לנו. סל, זה נהיה כבר שק. מה קשור האוטובוס עכשיו, מה? יש פה תיירים שבאים לבקר את אותו לקוח שאנחנו הולכים לבקר. במקומות מסוכנים, מה יש לך מחפש בארץ?